קרניבורים יקרים, אנחנו כאן בתל אביב, העיר עם הכי הרבה מסעדות בישראל. בואו אחריי נאכל בשר, כמו שצריך. אז הגענו לרוטשילד 11. עכשיו ניכנס, נאכל, ניתן, כמו שצריך, קרניבורים, נכון? תודה רבה. אין כמו להתחיל את הארוחה עם קוקטייל טוב, אני תמיד שותה אולד פשן. לחיים שלנו ובתיאבון. בבקשה, שקי דגל, מקרים שום. איזו מנה יפה. שוב פעם אני אוכל, לבד, אני ועצמי, אבל יש לנו פה טירוף. סלטים מגניבים ככה, להעביר את הטעמים בין סטייק לסטייק. יש לנו פה גם טרטר סלמון, עטוף באבוקדו. הכל עובר פה סוביד, סוביד למי שאינו יודע, זה בעצם ג'קוזי, ששמים שם את הבשר לטמפרטורה אחידה, ככה שהכל יוצא מדויק, ותראו את הקרסט המטורף הזה. מדויק, ככה שקדי עגל צריכים להיות. אכלנו פה סיגר, לחי עגל מפורק. איך אוכלים את זה? טובלים. וואה, זה חם. המקום כשר רבנות תל אביב. רוב הבשר שמגיע הוא חלק או מהדרין. עכשיו, נחכה לבשר. עכשיו סטייק אפריקות, מידה מדיום, טרי ישראלי, ירקות סטייק מצד ותפוח אדמה מדורה. תיאבון. שאלה חשובה, אתם אוכלים את הסטייק עם הרוטב או בלי רוטב? תגיבו לי למטה. עכשיו ניתן את האנטריקוט. מדהים, סטייק מדהים, מדויק, בדיוק במידה, קראסט מלמעלה, כמו שצריך. בואו אני אראה לכם את החלק שאני אישית יותר אוהב לאכול בסטייק, החלק הזה. נתח שהוא יותר שומני, זה בעצם המכסה של אין האנטריקוט. טעים, כיף גדול, הצגה. סלוט, מדבון. מדהים, גם שורשים, צלע טלה. אתם תוכלו עם סכין ומזלג, אני אוכל את זה כמו קרניבור. וואי, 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 וואי. חייב לצלם את זה. טוב, יש לנו פה פריים ריב, שזה הצלעות הקדמיות כאן בישראל, וכבד אווז. סלייס כבד אווז ככה מלמעלה. פריים ריב זה בעצם האנטריקוט, למי שלא יודע, רק מהצלעות הקדמיות. זה הביס האולטימטיבי. אין מה לדבר. וואו, מנה. תראו את עמידת עשייה גם. ג'וסי. וואי, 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 וואי. יש לנו כאן פריי ב-500, מידת עשייה מדיום, חזה אוף סופרים, הוא מאוד מאוד פרשי, טעים. כמה עולה כל הפלטה המטורפת הזו שזה מספיק, לפי דעתי, לשניים, שלושה אנשים? 555, אחי, 555 שקלים, שזה אחלה מחיר לפתוח שולחן עם בן או בת הזוג. בוא ניתן. אז אני אתחיל עם הקבב, קצת חינה. טעם עשיר, יש לנו כאן כבש, גם מידת עשייה מדויקת. אנטריקוט, פריים מבעל העצם. בקלות יש פה קילו בשר. עכשיו אני אטעם את החזה עוף סופרים, ג'וסי. אין ספק שבשר יותר טעים, אבל זה כל כך מדויק שאתם תתאהבו במנה הזו. פשוט תבקשו את הפלטה הזו של 555. באמת, אם אתם קרניבורים, אחלה דבר. זה בתפריט הסודי שלהם. זה לא לכולם. תגיעו.